נעשה סיכום קצר מהפעם הקודמת שהכנו כאן לא כולם היו, ואז נתקדם. כאן במאמר שלנו הוא רוצה לתאר את ההבדל בין הרצון האלוקי, מה שנקרא הכתר, לבין 10 הספירות של עולם האצילות. מבחינת עד כמה זה קרוב למקור, לאור אין סוף. הרעיון הוא בסופו של דבר להגיע לנקודה הזאת שהרצון הוא שונה מ10 הספירות. ש10 הספירות זה כבר מתחיל יותר מציאות של אור שהוא ציור פרטי מסוים, וזה כבר לא בדיוק האור האלוקי בעצמו, והרצון הוא קצת כן יותר דומה לאור האלוקי בעצמו. ואז זה יוביל אותנו לנושא שעליו מדברים פה במאמרים האלה, מה זה גן עדן ומה זה אחר כך תחיית המתים, יש שכר דרגה יותר גבוהה וכו' וכו'. אז בקשר לעניין הזה שמדברים את ההבדל בין הרצון ל10 הספירות, אז הוא הזכיר שני מושגים. נגיד את זה בקיצור, זה למדנו בשיעור שעבר בהרחבה, נגיד את זה עכשיו בקיצור. יש מושג שנקרא בקבלה בשם רצו ושוב, על זה דיברנו גם בפעם שלפניה. ויש מושג שנקרא בקבלה מתי ולא מתי, מגיע ולא מגיע. אלה שני ביטויים שנשמעים דומים, זה נראה כאילו שזה אותו דבר, אבל לא, יש הבדל ביניהם, כמו שמיד נסביר בעזרת השם את הפרטים של ההבדל ביניהם. כן. כשאנחנו אומרים רצו ושוב, אם נדמיין את זה במשל של מישהו שנמצא במקום רחוק והוא רוצה להתקרב. ילד התרחק מההורים, מתגעגע אליהם. בן משפחה נסע למקום רחוק, מתגעגע לבני משפחתו. מתי אפשר לדבר על געגועים? זה הזכרנו בפעם שלפניה גם כן. מתי אפשר לדבר על געגועים? כשאני כבר נמצא רחוק אני יכול להתגעגע. כשאני נמצא בבית אני לא יכול להגיד שאני מתגעגע. אפילו כשאני בדרך מהבית למקום הרחוק, לישיבה או לאיפה שזה לא יהיה, עוד קשה להשתמש במילה געגועים. קצת מתחיל. כשנמצאים רחוקים מתגעגעים. אז רצו, כדי שיהיה תנועה של להשתוקק, צמאון, געגועים למקום אחר, זה למי שנמצא רחוק. אז 10 הספירות האלוקיות, 10 הספירות שבעולם האצילות, אפשר לקרוא לזה רחוק. למה זה נקרא רחוק? כי אור אין סוף זה פשיטות מוחלטת. אין לזה שום ציור, שום גוון של ספירה, של פעולה פרטית. 10 הספירות, כל ספירה מוגדרת בהגדרה שלה. אם זה חוכמה זה לא בינה, אם זה חסד זה לא גבורה. אז יש פה תשוקה להתחבר לאינסופיות, לפשיטות. אז יש רצו ויש שוב. רצו זה הרצון להתחבר לאינסוף. שוב אומרים לו מלמעלה, לא. התפקיד שלך זה להיות פה למטה, להעיר לעולמות, להשפיע למטה. כן? רצו ושוב. הכתר העליון, מה זה כתר? רצון להוות 10 ספירות. כן, דיברנו וגם היום נדבר על זה בעזרת השם, שהרצון הוא הטיית והמשכת הנפש, כמו במשל בנפש האדם. לרצות משהו עוד אין כלום. אני רוצה ללמוד רפואה, אני רוצה ללמוד משהו, אני עוד לא מתחיל אפילו, רק נטייה לכיוון. אז בשלב הזה שזה רק לרצות, לא שייך לדבר על געגועים. ילד רוצה לנסוע מהבית לישיבה, אז אפשר להגיד שבגלל שהוא רוצה לנסוע לישיבה הוא מתגעגע הביתה, אין לאיפה להתרגע, הוא עוד בבית. מה כן יש? מתי ולא מתי. בשיעור הקודם הסברנו את זה, ציטטנו את זה גם מהליקוטי תורה של האדמו"ר הזקן שמופיע פה, כמדומני למטה את הציון לשם. בעמוד סמך אני חושב. הוא מציין לליקוטי תורה. כן. מה זה מתי ולא מתי? מהלשון של האדמו"ר הזקן בליקוטי תורה נראה כאילו שזה שתי תנועות שבאות בזו אחר זו. לא בו זמנית. מתי מגיע. לא מתי לא מגיע. אז זה נשמע כאילו מגיע ולא מגיע, יש שלב א' שבו כן מגיע, יש שלב ב' שבו לא מגיע. האדמו"ר הזקן אומר משפטים כאלה שזה באמת נשמע ככה. מיד שנמשך מבחינת מתי, מיד מסתלק ונעשה מבחינת ולא מתי. הוא מגיע ומיד אחר כך הוא לא מגיע. אבל מה זה המילה מיד? מה זה מיד? זה כאילו שזה הולך מהר, כאילו רצו ושוב זה לוקח לאט, ומתי ולא מתי זה הולך מהר, זה הבדל בשניות, הרי מדברים פה למעלה מגדר של זמן גשמי בכלל. אז באמת הפירוש מתי ולא מתי זה לא קודם ואחר כך, אלא זה בו זמנית, בבת אחת. והוא מסביר, גם לפי הנימוק שהוא מסביר שם אפשר לראות את זה ככה, כי הוא כותב, כי אין הכלי מספיק. כאילו האור רוצה להימשך לכלי, אבל הכלי לא יכול להכיל את האור, אז הוא חוזר בחזרה. אז מה זה כאילו קצת זמן כן ואחרי זה לא. זה לא הפירוש מתי ולא מתי בזמן שקודם כן ואחר כך לא. עוד פעם, מה זה רצון? האינסוף הוא מופשט לחלוטין. אין פה שום קשר לספירות מוגדרות, למשהו ספציפי שזה אחד מ10 ספירות. הרצון, מה זה רצון? בגלל שהוא רוצה שאחר כך יהיה 10 ספירות,
שיבראו יהוו עולמות מוגבלים, נבראים, אז לכן עכשיו מתחיל להיות נטייה לכיוון ההוא. בשלב הזה של הנטייה, שזה מעבר מעצמות אינסוף כמו שהוא בתוך עצמו, שאין לגביו שום תפיסת מקום לעולמות, לשלב של להאיר את העולמות. איך נקרא לזה? האם נקרא לזה התחלה של עולמות? או נקרא לזה אור אינסוף מגיע לעוד מקום? מה ההבדל? אם אני אומר התחלה של עולמות, אז רואים פה כבר משהו שזה נראה כמו עולם. לפחות פוטנציאל של עולם, התחלה של עולם. אם אני אומר אור אינסוף מגיע לעוד מקום, אז שומעים פה אור אינסוף. מה קורה לאור אינסוף? הוא נמצא לא רק בתוך עצמו, הוא מגיע גם לעוד מקום. אז לשלב ביניים הזה, איך נקרא לו? יש פה התחלה של עולמות או אין פה התחלה של עולמות? אז לכך מתכוון העץ חיים שהוא אומר מטה ולא מטה, מגיע ולא מגיע. זה לא בזמן שקודם הוא מגיע ואחר כך הוא לא מגיע. זה שאותה תנועה של יציאה מהמקום של עצמות אינסוף בעצמו לכיוון של נטייה למקום חדש, קוראים לזה להגיע ולא להגיע. כמו שאומרים בעברית, כן ולא. כן ולא זה לא קודם וכן ואחר כך לא. יש בזה מהשחור ומהלבן, יש בזה מהלהגיע ויש בזה מהלא להגיע. יש בזה מלהגיע כי העצמות אינסוף יצא מהמקום שלו ומתחיל להתקדם לכיוון של להשפיע על עוד מקום. יש בזה מהלא להגיע כי עוד לא הגענו, כי בעצם מה ששומעים פה אינסוף, לא שומעים פה עולמות, שומעים פה עצמות אינסוף, שמה קורה איתו? שהוא הולך להשפיע על עוד מקום. כמו שמעתי פעם מהרב יוסף יצחק גורביץ' שמגדל העמק, שהיה פעם בתל אביב, הוא הלך ברחוב, ופתאום מגיע אליו איזה מישהו, אומר לו שלום עליכם, אתה חב"דניק, כן? אומר לו כן, אבל איפה אתה יודע? אומר לו רואים לפי ההליכה שלך. הוא אומר לו מה אתה מתכוון? הוא אומר שחב"דניק הולך, רואים שהוא הולך עכשיו לכבוש את העולם. זה הליכה כזה של אחד שבא פה עכשיו לכבוש, הוא לא הולך כזה עקב בצד אגודל, הוא מתקדם. שאור אינסוף נוטה לכיוון של עולמות, הוא נוטה לכיוון אז מה מורגש פה עכשיו? מרגישים פה את האור האינסוף. אז בקיצור אם נסכם את מה שאמרנו, ההבדל בין 10 הספירות של אצילות לבין הרצון, הכתר, שב10 הספירות זה רצו ושוב. כבר נמצאים רחוק, יחסית, כן, במרכאות. אצילות רחוק מאינסוף. ויש לו געגועים, רצות, תשוקה לחזור למקום. אחרי זה יש שוב, אומרים לו מלמעלה פקודה, לא, אתה רוצה לחזור למעלה, תשאר למטה. כתר, מטה ולא מטה, זה לא רצו ושוב, זה בבת אחת כן ולא. יש פה יציאה של אינסוף מהמקום שלו, אבל זה לא נקרא לצאת, זה נקרא שהאינסוף הוא מתפשט לעוד מקום. זה לא ש... בסדר? בואו נמשיך בפנים. אנחנו בעמוד ס"א, למעלה, בהתחלת הקטע. כאן הוא למעשה מחדד עוד יותר את ההבדל, ס"א. הוא מחדד עוד יותר את ההבדל בין כפי שזה ב10 ספירות, לבין כפי שזה בכתר, ברצון. כאילו, שמצד אחד זה נראה קצת דומה, ומצד שני בכל זאת זה לא דומה. הוא יראה לנו מה כן ומה לא. והנה, באופן כזה, יש גם בספירות הגלויות. זה מה שאמרנו מקודם על הכתר, שלא שייך לכל איזה רצו. כי בעצם מי שמורגש פה, זה לא האור שהוא צועק, אני רוצה לחזור למעלה. אלא זה האינסוף שהוא אומר, אני הולך להתקרב למטה. אז לכן אמרנו שבכתר לא שייך לדבר על רצו ושוב. אלא רק על מטה ולא מטה. אז מה אמרנו? שבספירות של אצילות זה כן תנועה של רצו, זה האור צועק. אני אומר צועק, כאילו, בא לידי ביטוי. ובכתר, אז האינסוף מורגש, העצמות מורגש. מטה ולא מטה. אז הוא אומר, אבל בכל זאת כתוב בעץ חיים שגם בספירות של אצילות כן שייך לדבר על מטה ולא מטה. זה קצת כן נשמע כמו בכתר. כן. באופן כזה יש גם בספירות הגלויות, וכמו שכתוב בעץ חיים שם מטה ולא מטה, אז שם באותו עץ חיים איפה שהוא מדבר על המטה ולא מטה בכתר, אז הוא אומר בעצמו שגם בספירות של אצילות כן שייך את זה. איך? וכאשר מטה בכתר, לא מטה בחוכמה. דהיינו, כאשר מאיר האור בכתר, נכלל האור דחוכמה בכתר. וכאשר מטה בחוכמה, לא מטה בבינה. קצת קשה להבין מה הוא מתכוון כאן כשהוא אומר, כאשר האור אינסוף מגיע לכתר, כאשר האור אינסוף מגיע לחוכמה, מה זה מתחלק לפי ימות השבוע? יש יום שאור אינסוף מאיר בכתר, יש יום שאור אינסוף מאיר בחוכמה. ובכלל, כמו כבר אמרנו קודם, לא שייך בכלל סדר זמנים בעולם האצילות, זה הכל מצבים, דרגות. אבל איך שלא נפרש את זה, אז יש כזה דבר. הנה, למשל בשבת.
אז ליל שבת זה קשור עם ספירת המלכות, ובוקר של שבת זה קשור עם עתיקה קדישה, ומנחה של שבת סעודה שלישית זה ערן פין. אז יש כל מיני מצבים ודרגות שקשורות לספירות מסוימות. אז אולי זה הכוונה. אז על כל פנים אותו מצב שעליו נאמר שכרגע האור האלוקי, האור האינסופי מאיר בכתר, עכשיו כאילו הכל מתנקז לכיוון של כתר. אז גם ספירת החוכמה, מה מורגש בה כרגע? לא החוכמה שבזה, אלא הכתר שבזה. מה זאת אומרת? חוכמה זה כבר הספירה הראשונה מ10 הספירות. מה זה החוכמה? ההכרה הבסיסית הראשונית שהוא לבדו הוא ואין זולתו. אז נכון שזוהי הכרה של אין זולתו, של אין עוד מלבדו, אבל זה כבר הכרה, זה כבר התחלה של חוכמה, זה כבר התחלה שמתחיל פה מוחין. מה זה הכתר שבחוכמה? אז פחות בולט פה המוחין שבזה, ויותר בולט בו הנקודה הראשונית שבחוכמה, שזה האמת שמאירה בגלוי. במקומות אחרים מוסבר בהרחבה, זה לא הנושא עכשיו, שבספירת החוכמה עצמה גם יש כמה דרגות. כי כמו כל ספירה היא מורכבת מ10 ספירות, כמו שבחסד יש לך חסד שבחסד, גבורה שבחסד, אז גם בחוכמה יש לך את הכתר שבחוכמה. אז זה עצמו שספירת החוכמה היא הנאו ההכרה הראשונית שלנו מלבדו, של אין עוד מלבדו, אז יש לך בזה את הכתר שבזה. שזה פחות מודגש את ההכרה שבזה, ויותר מודגש את האינסוף שבזה, את הנקודה שהאמת מאירה בצורה גלויה. הרי בתניא, כן, בפרק י"ח, שהוא מתחיל לדבר שם על המסירות נפש, אפילו פושעי ישראל וקל שבקלים, מוסרים נפשם על קידוש השם. אז הוא כותב שם על חוכמה, כוח מה, משתמשים במילה חוכמה, וזה בעצם נשמע אמונה. כי זה ככה. כי חוכמה זה לא בינה, חוכמה זה לא הפרטים, חוכמה זה הנקודה הראשונית, שהיא על הגבול בין אמונה לבין הבנה. כן, אז במקום הזה של החוכמה, אז הנקודה הכי, בחוכמה עצמו, הנקודה הכי ראשונית שלו זה בעצם כתר, זה בעצם ביטול, זה בעצם אין עוד מלבדו. ואחר כך בחוכמה יש כבר עוד דרגה שכבר כן מתחיל מה שנקרא התאמתות שכלית ודאית, שזה שכל אבל זה אמת מוחלטת. על כל פנים, אז זה מה שהוא אומר כאן. אז כאשר האור אינסוף מאיר בכתר, אז עכשיו חוכמה, נקרא לזה חוכמה שבחוכמה, מפנה את מקומה הצידה, ומי מורגש? כתר שבחוכמה. אז יש לך פה מטה ולא מטה, ב10 ספירות. אז בתוך החוכמה עצמה יש לי שני מצבים, מגיע ולא מגיע. בשלב שהאינסוף מאיר בכתר, אז הוא כאילו כובש גם את השטח של חוכמה, ומה מורגש בחוכמה? בעיקר הכתר שבחוכמה. ואחר כך שהאינסוף מגיע המצב שבו הוא מאיר בחוכמה, אז עכשיו כבר לא מורגש הכתר שבחוכמה, מורגש החוכמה שבחוכמה. אז יש לך פה מטה ולא מטה, כאילו שני מצבים. אותו דבר הוא אומר, וכאשר מטה בחוכמה, לא מטה בבינה, אז שוב, יש טרין רין דלא מתפרשים, אז תמיד חוכמה ובינה צריכים להעיר, אבל יש מצב שחוכמה יותר מהיר, יש מצב שבינה יותר מהיר, כתוב שאין זיווג גם תדיר, או שיש זיווג גם תדיר. אז על כל פנים, אז יש מצב שעכשיו האור האינסוף מאיר בעיקר בחוכמה, אז מה מורגש עכשיו בעיקר החוכמה שבזה? ואז הבינה כאילו מפנה את מקומה הצידה, ופחות נותנת מקום לפרטים, ויותר משאירה מקום לחוכמה. ואחר כך שהחוכמה, שהכתר מגיע, ככה לכל אחד מהספירות. מטה ולא מטה. אז אם כן, בעצם זה נראה כמו שהוא שואל כאן שאלה. מה אתה אומר לי שיש הבדל בין הספירות שבאצילות לכתר דאצילות? שהספירות דאצילות הן רחוקות. ושם יש מצב של רצו ושוב, של להיות רחוק ולהתגעגע למקום האמיתי. אחרי זה שוב לחזור בחזרה. והכתר הוא לא רחוק. כתר זה מטה ולא מטה, הוא כל הזמן בפנים וזה רק שתי תנועות בו זמנית. למה? שם בעץ חיים, איפה שהוא מדבר מטה ולא מטה, גם על הספירות של אצילות הוא אומר את זה, אז מה ההבדל? אז אם כן, מה ההבדל בין 10 הספירות לכתר? בשניהם זה מטה ולא מטה. גם הספירות הן קרובות, ויש מצב של כן ולא ביחד. זוהי השאלה. אוקיי? אז על כך הוא עונה בשורה השלישית, שורה מתחילת בכתר. ויש לומר, בבחינה זו, יש כאן בחינת רצון. כל דרגה, אפשר לדבר אותה בכללי, אפשר לדבר אותה בפרטי. אפשר להגיד את זה בדקות יותר. אז נכון, אז העץ חיים אומר שגם ב10 ספירות שייך לדבר על מטה ולא מטה. אבל זה מטה ולא מטה כזה, שבתוכו יש לך גם את הרצון ושוב. בתוך המטה ולא מטה עצמו, שומעים קול של רצון ושוב. 10 ספירות של אצילות זה מצב שיש בו זמנית את האינסוף, כן ולא, אבל זה רצון ושוב. מה הפירוש? אז הנה נותן דוגמה מעבודת האדם, מעבודת השם. וכמו
באהבה בתענוגים. כן? יש בתניא באופן כללי שתי דרגות בעבודת השם. יש מה שנקרא אהבה כרשפי אש, יש מה שנקרא אהבה כמים. אהבה כרשפי אש זה הכל אצל צדיקים, אבל בזה עצמו יש דרגות. אהבה כרשפי אש שהוא רחוק, יש לו צמאון ותשוקה להתקרב, כמו דוד המלך בתהילים, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי, בארץ יהיה ועייף בלי מים. כמובן כל אחד בדרגות שלו, גם בדרגה של צדיקים שייך להגיד צמאון ליותר גבוה, ליותר גבוה. ויש דרגה של אהבה כמים, זה נקרא אהבה בתענוגים. זה לא אש, זה לא רשפי אש, גחלים בוערות שמתנוצץ הצמאון והתשוקה כמו אש. זה זורם כמו מים, זה חלק. הוא כבר מרגיש שהוא שם, ויש לו את זה. האמת שכל אחד בכל דרגה, יכול להיות לו גם את המים וגם את הרשפי אש, כי יחסית לדרגה שאני נמצא בה עכשיו, אז אני יכול להתענג על השם ממה שיש לי. כמו שכתוב בגן עדן, אני מזיו השכינה. אז את הקצת אור שכן יש לו בגן עדן, מזה הוא מתענג, אז יש לו את זה. ואם הוא יסתכל למעלה ויגיד איפה הוא עוד לא הגיע, אז הרי בלי סוף, אז יגיד רשפי אש. אבל לכל פנים, עכשיו בוא נדבר על אהבה בתענוגים. אז כרגע הוא מרגיש מה שיש לו. שזהו מצד האור שמאיר אצלו בגילוי וכולי. אז אהבה בתענוגים, כרגע הוא חדור בתנועה של טוב לי, להתענג על השם. תאמרו כי טוב השם, הוא מרגיש תענוג. אומר הרבי הרש"ב, יש כאן מכל מקום מבחינת הרצון, מה שרץ ונמשך להידבק חולי. נקרא שתי שורות ואז נסביר בלי נדר. אלא שאינה מרוצה מבחינת צמאון. וזהו דווקא כאשר הוא מרוחק עדיין. אבל כאשר מאיר עליו האור בגילוי, והוא מתענג על האור, אינו שייך עניין לצמאון. מה זאת אומרת? נשמות זה נבראים מוגבלים. את מי הוא אוהב? אהבת השם. את עצמות אין סוף. את הבורא שהוא בלתי מוגבל. האם שייך לומר שכאשר הצדיק מרגיש דרגה מסוימת של גילוי אלוקי, שיש לו את זה, שהוא מרגיש את זה, אז הוא והאינסוף הם דבר אחד ממש? ברור שלא. עצם הדבר שאני משתמש במילה לאהוב, מה פירוש לאהוב? לאהוב הפירוש את משהו שזה לא אני. כי אם זה אני בעצמי, אז מה קשר לאהוב? אני אוהב לי להרגיש דבוק. מה זה דבקות? מה פירוש של המילה דבקות? דבקות זה שדבר א' דבוק לדבר ב'. יש רמה של צמאון ותשוקה מרחוק, יש רמה של דבקות מקרוב, אבל גם מקרוב, אז דבר א' קרוב לדבר ב', קרוב מאוד. אז זה מה שהוא אומר כאן. ההבדל היחיד בין האהבה כרשפי אש, שלזה קוראים צמאון, לבין אהבה כמים, שלזה קוראים, כן, שזה מים שיש לו את זה, זה האם אני מרגיש שאין לי את זה, ואז זה אש בוערת, כי אין לי ואני רוצה שיהיה לי, או אני מרגיש שיש לי את זה, ואז אין פה את האש הבוערת. אבל גם כשאני אומר יש לי את זה, מה פה שיש לי את זה? זה קרוב אליי, אבל זה לא אני, זה לידי. אז אני שואף להתאחד איתו, להיות דבר אחד ממש. אנחנו אומרים את זה להתקלל במקור, אבל אני עוד לא כלול במקור, אני מאוד קרוב למקור. אז זה סוג של רצון. זה לא רצון כרשפי אש, זה רצון בשקט, במים, כי אני כבר קרוב, אני כבר לא צועק. אבל זה רצון. אז זה מה שהוא אומר כאן, שבדרגה של אהבה ותענוגים, זה גם נקרא רצון. זה מה שהוא אומר בשורה השביעית, שורה מתחילת הצמאון. אבל מכל מקום, יש כאן מבחינת הרצון. מה שנמשך בכל עצמותו, אלא אינסוף. הוא אומר ביידיש, הוא רצית צריכים גנצן, הוא נמשך לגמרי. אז הוא כן נמשך. מה פירוש להימשך למשהו? שאני עוד לא שם. אני מאוד קרוב לשם. אבל זה אני וזה שם, ואני קרוב לשם. הנפש האלוקית של הצדיק, שהיא בדרגה רוחנית גבוהה, קרובה מאוד אל האינסוף. אבל היא לא אינסוף. היא נשמה של נברא מוגבל. זה מה שהוא אומר. והיינו לפי שמכל מקום, הרי הוא מבחינת מציאות בפני עצמה, איך כתוב בתניא פרק ל"ה, יש מי שאוהב, כן, הביטוי המפורסם. אז מה זה אומר יש מי שאוהב? שאחרי הכל זה מציאות נפרדת. מה פירוש נפרדת? לא נפרדת במובן שהוא נפרד נגד, אלא דבר נוסף, זה לא האור האלוקי בעצמו, זה כבר עוד מישהו, זה נשמה, זה נברא. לזאת יש כאן מבחינת הרצון. אז אם אלה הסברנו שלמרות שבעץ חיים הוא אומר שבספירות של הצילות זה נקרא מתי ולא מתי, שיש בו זמנית תנועה עם האינסוף מורגש כאן והוא לא מורגש כאן,
אבל ביחד עם זה יש פה גם רצון. זה קרוב, אבל זה עדיין שאיפה להגיע להיות מאוחד ממש. זו הדוגמה שהוא נתן מאהבה בתענוגים. הצדיק של אהבה בתענוגים אין אש של צמאון, אבל יש תנועה של שאיפה להידבק לגמרי. הוא דבוק, הוא קרוב, אבל הוא רוצה להיות אחד ממש. פה עכשיו הוא נכנס לעוד ניואנס, לעוד דקות בתוך הנושא הזה עצמו. בתוך אהבה בתענוגים עצמו הוא בא לתאר שני מצבים. התחלת אהבה בתענוגים ושלמות אהבה בתענוגים. בואו נקרא את זה בפנים שתי שורות ואז נסביר. אנחנו בשורה המתחילת בבחינת. אז הוא אומר כך. והיינו זה שאמרנו במשל, בדוגמה של אהבה בתענוגים, שקוראים לזה רצו, שהוא עדיין אמנם קרוב, אבל הוא לא ממש אחד עם האינסוף, הוא רוצה להידבק לגמרי, להיות אחד ממש. אז הוא אומר, והיינו, קודם שנדבק ממש. אבל כאשר הוא בבחינת זהיקות ממש באור אינסוף, אינו שייך לבחינת רצו. מה קורה לנשמה של צדיק כשהיא נמצאת בתנועה של אהבה בתענוגים? זה לא מצב סטטי, זה לא מצב אחד נמשך קבוע זורם באותו גל, באותו גובה. עצם האהבה, איך אומרים את זה, מזינה את עצמה, מגבירה את עצמה. כמו שכתוב במקום אחר, שאחד מדבר דברי אהבה, אז עצם הדיבורים מחזקים עוד יותר את הרגש של האהבה. אותו הדבר זה גם במחשבה, אצל בני אדם צריכים לדבר. בעניין אלוקי, אז פחות נוגע הדיבור. למרות שגם אצל צדיקים רואים, יש סיפור בספר של רבי שמסווי, שאחרי התפילה בבית כנסת הוא חוזר הביתה, הוא אומר לאיש שמלווה אותו, אני אוהב אותו, אני אוהב אותו. הוא אומר, את מי אתה אוהב? הוא אומר, את הקדוש ברוך הוא. הוא עוד לא גמר את החוויה של התפילה, הוא עדיין באמצע ההתלהבות. אז גם מדברים את זה. אז על כל פנים, אז כשזה מתחיל אהבה בתענוגים, אז הוא הגיע עכשיו להתחלה של אהבה בתענוגים. קודם הוא היה ברשפי אש, בתחושה של צמאון, של אין לי, ועכשיו הוא התעלה בדרגה רוחנית גבוהה יותר, ויש לו אהבה בתענוגים. אבל אמרנו, מה זה אהבה? אהבה זה גם מלשון אהבה, א' ב' ה', להיות, לאהבות, כמו לא יובא השם, כן? לאהבות זה בעצם להתאבות. זה מחליף, כי פה זה עם ו' ופה זה עם ב', אבל אותו עניין, כמו להתאבות, סבא. אז כשזה מתחיל אהבה בתענוגים, הוא מתחיל את זה. הוא מתחיל להרגיש עד כמה שאני קרוב. כשהוא מגיע לשיא של אהבה בתענוגים, שוב, יחסית לאותה דרגה ספציפית שעליה מדברים כרגע. כן? בוא נגיד שהצדיק הזה מרגיש דרגה מסוימת, לא יודע מה, חסד ואצילות. אז כשהוא מתחיל להרגיש חסד ואצילות, הוא רק מתחיל להיכנס לתוך זה. אז הוא מתאבל לזה. אחרי זה הוא הגיע לשיא של זה, עכשיו הוא כל כולו מרגיש דבקות בחסד ואצילות. כל מה שזה מסמל חסד ואצילות עם כל הפרטים שלו, עם כל המרכיבים שלו, הוא כל כולו יפנים את זה, חדור בזה, מרגיש את זה לגמרי. זה כאילו השלמות של אהבה בתענוגים. אז לפי מה שהוא אומר כאן, יש הבדל בין להתחיל את האהבה בתענוגים לבין השלמות של אהבה בתענוגים. להתחיל אהבה בתענוגים אז זה רצון. הוא רוצה להתאחד עם זה כמו אחד ממש. כשהגענו לשלמות של אהבה בתענוגים, אז כבר יש לו את הכל. לא רק יש לו שהוא קרוב לזה. כל מימד, כל נקודה שמסמל אהבה חסד של אצילות, הוא כבר בתוך זה. יש לו את זה. אז לכאורה, כבר אין לו נקודה שתאמר, הוא רוצה לשם. לאן הוא רוצה? הוא כבר לא רחוק, הוא כבר גם בתוך זה. אז לכאורה בשלב הראשון של אהבה בתענוגים, אתה עוד יכול להגיד שזה רצון. אבל בשלב השלמות של אהבה בתענוגים, שהוא כבר יש לו בתוך זה את הכל, פה לכאורה כבר אי אפשר להגיד רצון, זה כבר רק מטה ולא מטה, זה כבר בתוך זה ממש. אבל פי כן אומר עכשיו שכן יש פה בדקות רצון. זה ניואנסים, זה דרגות דקות. בואו נקרא וננסה להבין כמה שאנחנו יכולים. נלך 10 שורות מלמעלה, שורה מתחילת אינסוף. ומכל מקום, באמת, יש גם אז בחינת רצון. אלא שהוא בהיעלם מאוד, ואינו נרגש כל כך. מפני שהוא בבחינת התקללות ודבקות במקורו, ואינו עומד בפני עצמו. קצת קשה לבטא את זה במילים, זה מופשט כזה, אבל אולי ננסה בכל זאת להבין מה כתוב. עוד פעם, הנשמה היא נברא מוגבל. נשמה בגוף, יש לה את החיים שלה. צריכה לאכול ולשתות ולישון וצורכי הגוף, וכל מה שהיא עסוקה בתפקיד האישי שלה בחיים.
אפילו ברוחניות שלה, בלימוד תורה, בקיום מצוות, בעבודה שלו. האין סוף, כשמו כן הוא, אין סוף. אין לו שום תוכן פרטי ספציפי מוגדר שתוכל לומר זה הדבר. אין עוד מלבדו. עכשיו הצדיק חי בעולם הזה, נשמה וגוף, עם בוקר וצהריים וערב, עם ארוחות ועם שינה ועם לימוד תורה וכל העבודה שלו. עכשיו הוא אומר, אני דבוק באינסוף. אני כל כולי חדור באינסוף. שמה זה אומר? שהוא לא צריך לאכול ולשתות ולישון. שאין לו סדר יום של בוקר וצהריים וערב והעבודה שלו לפי סדר מסודר בגשמיות עם הגבלות של זמן ושל מקום. הוא נשאר נשמה וגוף. אלא מה? בתחושה שלו, בהרגשה שלו, אז הוא חדור באמת האלוקית. שכל מה שאני עכשיו עושה, ארוחת בוקר וצהריים וערב וצורכי הגוף ותפילה ותורה ומצוות, הכל זה ביטוי של האינסוף. אבל בסופו של דבר הוא לא שם. הוא מרגיש את זה, אבל הוא לא שם. זה קצת על דרך הסיפור, כן, לא בדיוק, אבל עם המגיד עם מזריץ' שהוא החבר שלו, כן, סיפרנו את זה כבר, נכון? שהוא היה בהתחלה לומד איתו על פי הקבלה, הם היו עושים את כל הכוונות הקבלה בתפילה, וכמה שלקח להם בתפילה, חצי שעה, 40 דקות, אני יודע כמה, 18 אני מתכוון. אחר כך שהוא ראה אותו, אחרי שהוא למד חסידות, הוא אמר לו, כן, הוא ראה שהוא מתפלל שעות, הוא אומר לו, מה השתנה? גם קודם היה קבלה. אז הוא אמר לו, מה אתה עושה? המגיד שאל את החבר שלו, מה אתה עושה? אני סוחר בלייפציג, מביא את הסחורה, כמה זמן זה לוקח לך? שבועיים הלוך, שבועיים חזור ולקנות סחורה. הוא אומר, למה אתה צריך לעשות שבועיים? תכוון שאתה נוסע ברכבת, תכוון שאתה חוזר, ותוך כמה דקות אתה תהיה... הוא אומר, כן, אבל את הסחורה אין לי ביד. אז אפשר לכוון כוונות, אבל הוא לא שם. אז על דרך זה, אז זה שהצדיק מרגיש אהבה בתענוג, הוא מרגיש. הוא חדור בתחושה שהאמת האלוקית, זה האינסופיות המופשטת. אבל בסוף הוא לא שם, הוא חי חיים גשמיים, הוא חי עולם גשמי. אז לכן זה מה שהוא אומר כאן, שאחרי הכל יש פה רצון. יש פה את התנועה, איך כתוב, נחשפה וגם קלטה נפשי. מה זה הכיסופים האלה? הרצון לצאת מקבלי הגוף, כמו שהוא מתבטא את זה בתניא, להתנתק מנרתקה, איך הוא כותב שם, ממעשר הגוף, ולהיות חלק מהאינסוף על באמת, להיות מנותק מהגשמיות, בלי אכילה ושתייה, בלי צורכי הגוף, בלי כל המחשבות של הגשמיות. אז יש פה רצון. ההבדל הוא שעד שהוא הגיע לשלמות של אהבה בתענוגים, אז הוא לא היה חדור בתחושה הזאת אפילו בצורה מלאה. הוא הרגיש שהאמת היא אינסוף. והוא עוד לא מילא את עצמו בכל המרכיבים של הדרגה הזאת מבפנים. עכשיו הוא ממולא מבפנים בתחושה הזאת, הוא יודע מה זה חסד האצילות, הוא מפנים את זה, הוא מרגיש את זה, הוא חי את זה, אבל הוא לא שם. אז בסוף יש פה רצון. לכן הוא אומר שגם כאן יש רצון, רק שזה לא במילוא, שזה לא בגלוי, זה בהלם. מה? בסדר? טוב. אבל אחרי שהוא סיים להגיד את המשל, מהעבודה של הצדיק ואהבה בתענוגים, אז הוא חוזר בחזרה לנמשל, לכתר. אנחנו בשורה המתחילת הוא כמו כן, בערך 12 שורות מלמעלה. כמו כן יובן מבחינת הרצון, כן, הכתר של אצילות, שזה למעלה מה-10 ספירות. אנחנו הרי רוצים להבין את ההבדל בין ה10 ספירות ששם יש רצון ושוב, לבין הכתר. כמו כן יובן מבחינת הרצון, אם היות שיש גם כן מבחינת רצון בהלם, אבל אינו שייך לומר על זה עניין המרוצה, כי הוא כלול במקורו, ואינו בבחינת מרוצה, וגם אינו נרגש. אז את מה הוא משווה למה עכשיו? את היחס של הכתר דאצילות כלפי האינסוף, לדרגה של הצדיק שנמצא באהבה בתענוגים, בשלמות שלה, שהוא כבר כן הגיע לזה. אז כמו שאמרנו במשל, בצדיק של אהבה בתענוגים, שאחרי שהוא כבר הגיע לשלמות של זה, הוא כבר גם מרגיש ממש את הדבקות של אינסוף. אז כמעט שלא שייך להגיד פה רצון. יש פה רצון בהלם, אבל בגלוי מה שמורגש זה התחושה שלו שכבר יש לי את זה, אני כבר כל כולי חדור מזה וממולא מזה. אבל דרך זה בנמשל בעניין של הכתר, גם פה יש רצון. למה יש רצון? כי עוד פעם, מה זה כתר? אור אינסוף אומר, עד עכשיו הייתי בתוך עצמי, עכשיו אני מתחיל להתפשט כלפי הכיוון שמשם הולך להיות מקור לעולמות. אז האור הזה שהולך להתפשט לכיוון העולמות, מה באמת מאיר בו? מה באמת מורגש בו שזה האמת האלוקית? האינסוף הפשוט. אז התנועה הזאת של לצאת כלפי העולמות, זה כבר יציאה מהמקום הטבעי שלו, נקרא לזה ככה. אז הוא כן מרגיש את התשוקה,
לא נגיד תשוקה, אבל את המשיכה, כן? את הרצון להיות קשור לאמת, להיות קשור לאינסופיות, לפשיטות. אז זה מה שאומר. אם להיות שיש גם שם גם כן מבחינת רצון בהלם, בכתר, ברצון, אבל אינו שייך למה זה עניין המרוצה. מה זה מרוצה? אני שואף להתנתק מהמקום שלי ולהגיע למקום האמיתי. הבן שרחוק מהבית, אז הוא מתגעגע הביתה. 10 ספירות של האצילות שכל אחד קיבל את התפקיד המוגדר שלו, שהוא כבר משהו אחר מהאינסוף, ויש לו תשוקה, צמאון. הכתר, אי אפשר להשתמש במילה צמאון, אבל כן אפשר להשתמש במילה משיכה, להרגיש שאני עכשיו בדרך החוצה, אבל אני חדור בתנועה שהאמת זה בפנים, זה במקור, באינסוף. זה מה שהוא אומר. כי הוא כלול במקורו, ואינו מבחינת מרוצה, וגם אינו נרגש, כן? כמו שדיברנו קודם על אהבה ותענוגים שהיא בשלמות. הוא כל כולו חדור בתחושה שהאמת האלוקית היא כזאת וכזאת, אבל מה הוא לא שם? אז לכן שייך להגיד רצון. עכשיו בשורות הבאות, הוא לא הולך להגיד הגדרה חדשה, אלא לחדד את הרעיון הזה עצמו, לפי מה שכבר אמרנו קודם. הזכרתי את זה גם עכשיו קודם, כן? דיברנו במאמר הקודם שמה פירוש רצון. אמרנו שהרצון פירושו הטיית והמשכת הנפש. הסברנו את ההבדל, זוכרים את חגי שדיברנו על זה אז, בין רצון לשכל. אמרנו ששכל זה כוח נפרד בפני עצמו, ודיברנו על זה שהוא כותב את זה על דף, אז אחרי שהוא נפטר אפשר להעביר את זה למישהו אחר, למרות שהמקור כבר לא קיים. רצון, הסברנו, בשביל להיות רצון צריך מישהו שרוצה. אם הוא לא חי, אז אין מי שירצה. אתה יכול לספר שפעם הוא רצה, אבל עכשיו אין רצון. במילים אחרות, כל 10 כוחות זה כוחות נבדלים, זה מהות של כוח פרטי. רצון זה לא כוח נבדל. אני רוצה, אין פה שניים. א', אני, ב', רוצה. אני כפי שהוא רוצה. הרצון הטיית והמשכת הנפש. מי זה רצון? זה הנפש בעצמה. כפי שהיא נוטה לכיוון אחר. עכשיו שמדגישים את הנקודה הזאת שהרצון זה לא יותר מאשר נטיית הנפש עצמה. לפי זה יתחזק עוד יותר את מה שהוא אמר קודם. זה שהוא אומר. לפי מה שהתבאר לעיל. דכללות ועניין הרצון הוא רק הטיית הנפש. והיינו, שאינו מהות ומציאות דבר לעצמו. כמו הטיית הנפש לבד. כן, אין לי פה כוח רצון כדבר נפרד. שתגיד יש דבר אחד קוראים לזה אור אינסוף. דבר אחר קוראים לזה אור אינסוף רוצה. רוצה, מי רוצה? אור אינסוף. מהו? בתנועה של להימשך למטה כלפי הספירות. אז לכן מה? וכמו כן זה בנפש. כמו שבנפש הרצון זה לא כוח פרטי מהנפש, אלא רק שהנפש נמשכת לכיוון מסוים, אז ככה זה גם לגבי האינסוף. וכמו כן למעלה, מבחינת הרצון, אין זה מהות דבר לעצמו. כי אם הטיית מבחינת העצמות, לרצות כביכול. זה הנמשך. כמו שבמשל בנפש האדם, מה זה רצון? זה לא מישהו אחר מהנפש, רק זה הנפש כמו שהיא נמשכת כלפי חוץ למקום מסוים, שאליו היא נמשכת, שאותו היא רוצה. אז כך גם הנמשל באור אינסוף, מה זה הכתר, מה זה הרצון? זה לא מישהו אחר, זה לא איזה דרגה בחינה מהות חדשה. זה מה שהאינסוף נמשך. אז לכן מובן עוד יותר, שלא יש לך לדבר פה על צמאון, לא יש לך לדבר פה על רצון במובן של תשוקה וצמאון. עכשיו בתוך זה עצמו הוא שואל שאלה, יש פה דקויות, זה הגדרות דקויות. בתוך זה עצמו הוא שואל שאלה ועונה תשובה. אז בסופו של דבר, יש הבדל בין השלב של עצמות אינסוף, או לשלב של הרצון, או לא. האם נאמר שעצמות אינסוף ורצון, כתר, זה בדיוק אותה דרגה? לא. משהו השתנה פה. אז אם בכל זאת משהו השתנה פה, אז למה לא נוכל לומר שהדרגה של הרצון יש לה תשוקה, יש לה רצון כלפי המקור שלה, כלפי העצמות אינסוף? הוא עוד פעם שואל את זה. בוא נראה איך שהוא מחדד עכשיו את השאלה. שורה מתחילת מהות, ממש באמצע העמוד. אז הוא שואל, ואם היות שבוודאי יש כאן בחינת רצון, מה זה שאלה? בוודאי יש כאן בחינת רצון, כאילו, למה אתה אומר שהרצון זה לא מהות בפני עצמה? בוא אני אוכיח לך שהרצון זה לכאורה כן מהות בפני עצמה. איך רואים את זה? הנה הוא אומר, העצמות מצד עצמו, קודם שעלה ברצונו, אינו שייך לזה כלל. אינו שייך לזה. מה זה אינסוף? אינסוף פירושו פשיטות מוחלטת. שוב, שזה אומר שכל 10 ספירות, כל המושגים שקשורים לעולמות, הם לא קיימים בכלל. אין חוכמה ואין בינה, אין חסד ואין גבורה, אין מוחין, אין מידות. כבר לא מדבר על עולמות למטה מזה שאין שום דבר. נכון שהוא כל יכול. נכון שאם הוא ירצה, הוא יוכל לברוא את הכל, אבל הוא עוד לא רצה. אז בדרגה הזאת, שקוראים לזה עצמות אינסוף, אור אינסוף, לא קיים את הדברים הללו. אחר כך שנוצר הרצון, אז הוא מתחיל
להיות נמשך לכיוון הזה. הוא רוצה שיהיה ספירות, הוא רוצה שיהיה חוכמה, הוא רוצה שיהיה חסד, הוא נמשך לכיוון הזה. אז נכון שהוא לא יצר את החוכמה ואת החסד, אבל הוא בדרך לשם. אז נוצר פה שינוי או לא? יש פה דבר חדש או אין פה? לכאורה יש פה. אז זו השאלה שלו. מה הטריגר? איך נחליט אם כן או לא? לא, שהוא רוצה. יתבע הקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. אז אתה צודק בזה, שזה שהוא מחליט עולמות, זה בגלל עצמות. אבל כרגע אנחנו לא דנים בשאלה למה נתאווה. אנחנו עכשיו בודקים מה. אנחנו עכשיו לא עסוקים בלמה אלא במה. קודם היה עצמות אינסוף לפני שעלה ברצונו להוות עולמות, ועכשיו יש עצמות אינסוף שעלה ברצונו להוות עולמות. המעבר הזה לפני שעלה ברצונו, לאחר שעלה ברצונו, נוצר פה מהות של דבר חדש או לא? לכאורה כן. קודם היה עצמות אינסוף פשוט ומופשט ומנותק מכל גדר של עולמות. עכשיו שהוא מתחיל לרצות, אז הוא מתחיל לנטות לכיוון של עולמות, אז נהיה פה דבר חדש לכאורה. זה מה שהוא שואל. בוודאי יש כאן בחינת רצון, אז לכאורה זה כן דבר חדש, אז למה אתה קורא לזה שזה הכל נשאר במקור ואין לאיפה להתקרב ואין לאיפה לשאוף? יש לאיפה לשאוף. הרצון מסתכל כלפי מעלה ואומר אני עכשיו בדרך לעולמות, אני עכשיו נוטה לכיוון של ליצור דברים חדשים, ואני שואף להידבק במקור שלי באינסוף שהוא למעלה מהכל, שאין שום דבר בינתיים. זו השאלה. על כך הוא עונה. אנחנו בשורה מתחילה את בחינת. מכל מקום, הרי גם לאחר שרוצה, הוא עצמות אינסוף שרוצה. ובלעדו חס ושלום, אין שום קיום אלא רצון כלל חולי כנ"ל. מה זאת אומרת? אם יש פה גורם חיצוני שישתלט עליי, גורם חיצוני לא יכול להיות בן אדם אחר, יכול להיות איזה השקפת עולם שפתאום חדרה אליי שקודם לא הייתה קיימת, איזו אידיאולוגיה מעניינת שפתאום התלבשה עליי, איזו התלהבות מגורם חיצוני שקודם לא הייתי מודע לו ועכשיו נהייתי מודע לו. זאת אומרת נוצר פה דבר חדש. אבל אם לא קרה שום דבר חדש, ואני בעצמי החלטתי משהו כי אני רוצה, אז מאיפה זה בא? זה בא מתוכי, זה לא בא ממקום אחר. אז למה תקרא דבר חדש? דברים מאוד דקים. מצד אחד זה נכון לומר שהאינסוף יש לו אפשרויות בלתי מוגבלות. תיאורטית, כמו שהוא התאווה לברוא עולם הזה הגשמי, הוא יכול להתאבות דברים אחרים, אני לא יודע מה. מיליארד עולמות אחרים שאין לנו מושג מה זה היה יכול להיות. וזה הכל כלול בפוטנציאל בתוך עצמותו אם הוא רק היה רוצה. נכון. בסדר. אז מתוך אותם אין סוף אפשרויות שהיה יכול לברוא אין סוף עולמות, אבל הוא בחר את העולם הזה. עדיין. העולם האחד והיחיד הזה שאותו הוא בחר. מאיפה זה נוצר? האם גורם חיצוני השפיע עליו? האם איזשהו רעיון שכלי חדש, משיכה רגשית חדשה? לא, זה ממנו. זה הכל מתוך עצמו. אז ממנו זה נקרא שאין פה דבר חדש. זה מאוד דק ההגדרה הזאת. אז בקיצור השאלה הייתה, שלכאורה קודם בעצמות אינסוף לא היה קיים משיכה נטייה כלפי עולמות, ועכשיו התחדש כן משיכה נטייה כלפי עולמות, אז לכאורה זה דבר חדש, מהות דבר חדשה לעצמה, והתשובה היא, לא, זה לא חדש, כי הרצון נוצר בגלל העצמות ומתוך העצמות, אז זה לא חדש. אנחנו בשורה מתחילת חולי, 10 שורות לפני סוף הקטע הזה. זה מעניין הביטוי שהרי והרשע משתמש בו. ואיך שיהיה, הרי עיקר ההתגברות בזה הוא מבחינת העצמות. מה זה ואיך שיהיה? כאילו, תנסח את זה במילים כאלה או אחרות. בסוף דבר אחד בטוח, שמי שקובע פה את העסק זה העצמות. שזה שהעצמות נוטה לכיוון עולמות, זה לא שהעולמות במרכאות הצליחו להשתלט על העצמות, אמרו תשמע אנחנו צריכים פה משהו תביא לנו. לא, זה שהוא מצדו החליט אני רוצה לייצר עולמות. אז זה הכל הוא. אז אין פה דבר חדש. אז בסיכומו של דבר מה יוצא מכאן? שבשלב של הרצון, אין לנו, שזה הכתר, אין לנו רצו ושוב. זה לא נמצא רחוק ורוצה להתקרב. זה לא מרגיש משיכה למשהו שאני מחוצה לו. זה הכל בתוך העניין. לכן אמרנו שזה לא רצו ושוב, אלא זה מתי ולא מתי. זה מה שהוא מסתכל. ואם כן, על בחינת ההתקללות הזו, איזה התקללות? מה שהרצון כלול באינסוף. כי הרי אמרנו שהרצון זה לא מהות דבר בפני עצמו, זה לא יותר מאשר שעצמות נוטה ונמשך כלפי עולמות. אז זה שהרצון כפי שהוא כלול בעצמות, בעצמות אינסוף. אינו שייך לומר כי אם, כאילו מה המקסימום שאני יכול להתבטא על התשוקה, נקרא לזה ככה, של הכתר כלפי האינסוף,
איזה ביטוי שאני כן יכול להגיד פה? אינו שייך לומר כי אם היעדר התפשטות, עצמות בדרך להתפרץ, לפרוץ גבולות, לפרוץ קדימה, הכתר אומר, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, אני לא שואף לפרוץ קדימה, אני שואף להישאר בתוך עצמי. זה ניסוח דק. מה התשוקה של הספירות של אצילות ומה התשוקה של כתר? התשוקה של הספירות של אצילות היא לצאת מהמקום שלנו, להתנתק מהתפקיד שלנו ולחזור למקום אחר, למקום שבו אין את התפקיד שלנו, למקום שבו אין את 10 ספירות. מה התשוקה או השאיפה של כתר? לא לצאת מהמקום שלי החוצה אלא להישאר איפה שאני. אז לזה לא קוראים רצו. רצו פירושו לצאת מאיפה שאני עכשיו ולהגיע למקום אחר. כתר מה הוא צועק? אם היו שואלים אותי הייתי אומר אני לא רוצה להפסיק להיות אני רוצה להישאר אני. אז אני עדיין אני. זה הוא אומר. אינו שייך לומר כי אם היעדר ההתפשטות, המקסימום שאתה יכול להגיד על הכתר זה שהוא רוצה לא לצאת החוצה. אז הוא עדיין בפנים. אז לזה לא קוראים רצו. נעל מהות זה דבר מה שאינו בחינת העצמות. כן, 10 ספירות של אצילות כבר. שייך לומר רצו. הם מהות חדשה. חוכמה, זה חוכמה גדר פרטי מוגדר, חוכמה ולא בינה. חסד זה גדר מוגדר, חסד ולא גבורה. אז זה שייך להגיד רצו. אם היו שואלים את האור של עולם האצילות, מה מתחשק לך? מה בא לך? בא לי להפסיק להיות אני. בא לי לצאת מהמקום המוגדר שאני קיים בתוכו, ולהתנתק מזה ולהגיע למקום של למעלה שממני שזה עצמו. אבל על בחינת הרצון, כן הכתר. העיקר וזהו בחינת העצמות, כן מי זה כתר? זה עצמות שהוא רוצה, שהוא נמשך, הרצון הוא הטיית המשכת הנפש. כתר עצמות נמשך כלפי חוץ. אינו שייך לומר רצו. מי פה רצו? לאן רצו? אין פה מישהו אחר שרוצה לחזור למקור שלו. יש פה את עצמות בעצמו שהוא בדרך לצאת, והוא רוצה לא לצאת, זה המקסימום. כי אם היעדר התפשטות. שזהו עניין ולא מעט יכולי. אז עד עכשיו ראינו את הנקודה של ההבדל בין הכתר לבין 10 ספירות. למה ב10 ספירות אומרים רצו ושוב, ובכתר אומרים מעטי ולא מעטי. ה10 ספירות נמצאים במקום אחר, הרצו זה תשוקה לחזור למקום האמיתי שמשם הם הגיעו. הכתר נמצא במקום שלו, הוא בדרך לצאת החוצה. והמעטי ולא מעטי, זאת אומרת אני עכשיו בדרך להתקדם קדימה, ובעצם מה שאני הייתי רוצה זה לא לצאת. ועכשיו בכמה שורות הבאות מדבר גם על שוב. הרי מה זה רצו ושוב? זה כמו, איך נגיד את זה, חוק כלים שלובים או משהו כזה. כאילו ככל שהרצו הוא יותר להתנתק מהמקום שלי ולעלות למקור הראשוני, אז אחר כך השוב פירושו יהיה לחזור בחזרה למקום שלי. אבל אם הרצו הוא לא רצו, אז גם השוב הוא לא שוב. 10 ספירות, שהרצו שלהם זה לצאת מהמגבלות של עולם האצילות, נקרא לזה, ולהגיע לאינסוף. אחרי זה ישוב, אומרים לו לא, תחזור בחזרה לאיפה שאתה, תישאר בתוך המגבלות שלך. הכתר שלא היה לו רצו לצאת מהמקום שלי, רק להישאר במקום שלי, אז מה זה השוב? עוד פעם, אתה לא יכול להגיד שוב, תחזור בחזרה למטה, כי אין למטה. אז לכן, אתה מטה ולא מטה, אז לכן, הכל בתוך עצמו. בוא נראה שהוא אומר את זה בפנים. אנחנו בשורה מתחילת שייך. 7 שורות מסוף הכתר. כמו כן, מבחינת השוב, אז שוב מדגים לך איך שזה ב10 ספירות, שלזה הוא קורא אור, ואיך שזה בכתר, שזה הרצון. הרי באור, כן, האור של 10 ספירות, שזה כפי שאור סוף מתלבש ב10 ספירות. כשנמשך הוא מאיר גילוי אור. מה זה מאיר גילוי אור? שזה מתגלה במקום אחר, זה מתגלה ב10 ספירות, בחוכמה, בבינה, בחסד, בגבורה, שם למטה. הרי אין זה בחינת גילוי העצמות, אלא גילוי בחינת האור לבד. מה זה אור אמרנו? הערה, השתקפות, שפירושו שהדבר האמיתי משתקף במקומות נוספים, במוחין, במידות. אז כיוון שהאור של 10 ספירות של אצילות, מה יש פה? לא את הביטוי של העצמות כמו שהוא במהותו, אלא מהות חדשה שמתבטאת בפרטים צדדיים, בפרטים מוגבלים, טכניים, נוספים. אז ולזאת שייך לומר על זה שוב. בתחילה ובבחינת הסתלקות. הסתלקות זה השאיפה שלו לצאת מהמקום שלי ולחזור למקור האמיתי באינסוף. ואחר כך מבחינת שוב. הוא אומר ביידיש ערכי זכום. הוא חוזר בחזרה. לאן הוא חוזר? למקום שהוא נמצא בו. הוא רצה לצאת מהמקום ולחזור לאינסוף. הוא לא, תחזור למטה, זה התפקיד שלך. אבל בבחינת הרצון, כן, שזה בכתר. הרי בבחינת ההמשכה הוא מה שהעצמות נמשך. כן, זה מה שהסברנו. שהפירוש רצון זה הטיית והמשכת הנפש. הפירוש כתר זה לא
מישהו עם תכונה ספציפית חדשה. זה שעצמות מתבטא בצורה הזאת. וכנ"ל, שהוא מבחינת הטיית העצמות, כן? זה מה שאמרנו, שמה זה כתר? זה מה שעצמות נמשך. אם לא אומר, אינו שייך לומר על זה שוב. מה זה שוב? תחזור בחזרה למקום שלך? לאן לחזור? לא יצאתי מהמקום. הרצון שלי היה להישאר במקום. לא לרדת למטה. אז מה זה שוב? שום דבר לא השתנה. אני בדרך למטה, ומצד אחד יש לי תחושה שהאמת היא לא לרדת למטה. אומרים לי, אבל אתה הולך לרדת למטה. בסדר, זה לא בדיוק לזוז מהמקום. אינו שייך לומר על זה שוב, כי מבחינת מתי. וזהו עניין מתי, שהוא מבחינת התפשטות. מה זה תרגום מילולי מתי? מגיע. אז רצו זה הסתלקות, לרוץ, מרוצה. הוא רוצה לצאת מהמקום שלו למקום אחר. מתי ולא מתי, זה לא מרוצה והסתלקות וצמאון. זה איך אני מגדיר את המצב הנוכחי. אין פה לצאת ממצב א' למצב ב' ולחזור בחזרה למצב א'. יש פה איך לקרוא למצב א' עצמו, למצב נתון עצמו. לקרוא לו א' ולקרוא לו ב'. לקרוא לו לצאת ולקרוא לו להישאר. אני יורד למטה. בעצם היו שואלים אותי, הייתי אומר, אני לא רוצה לרדת, אבל אני כן הולך לרדת. בסוגריים, הוא לא אומר דבר חדש בשתי שורות האחרונות בסוף של הקטע פה, אלא רק מסכם את הדברים ממבט נוסף. ובכללות, כאילו אם נסכם את כל מה שלמדנו עד עכשיו בשני משפטים, אז זה יוצא ככה. מבחינת האור, לפי שהוא מצד עצמו, מבוש מצד עצמו. אם ישאלו את האור, מה אתה מרגיש? מה התחושות שלך? מה אתה מבטא? אני מבטא את עצמי, לא את עצמות אינסוף. אור של חסד מבטא חסד, אור של גבורה מבטא גבורה. כן? זו תכונה ספציפית, זה הכוונה מצד עצמו. לפי שהוא מצד עצמו, הרי זה מבחינת רצו ושוב. צריך לדבר על תשוקה, לצאת מהמקום הספציפי שלי ולהתחבר לאינסוף המופשט, ועל פקודה מלמעלה לחזור בחזרה למקום שלי. אבל הוא אומר, הוא בהרצון, שהוא מצד העצמות, כתר. מה מורגש פה? לא מורגש פה תנועה ספציפית של מישהו מסוים. זה שעצמות הוא זה שנוצא ונמשך. אינו שייך בזה רצו ושוב. ולכן לא שייך את הביטוי רצו ושוב, שזה להסתלק מהמקום ולחזור למקום קודם ולחזור בחזרה. כי אם מה שמתפשט ואינו מתפשט, כמו שאמרנו, הלוך וחזור בו זמנית. במקום הזה עצמו שכתר נוסע כלפי מטה, מורגש בבת אחת גם וגם. הזמן לא מאפשר להתחיל קטע חדש, אבל אולי נקדיש 2-3 דקות רק בשביל, לא יודע, אני רק מנסה לחשוב לעצמי ככה ביחד איתכם. נדברים פה מושגים גבוהים. 10 ספירות של אצילות, כתר של אצילות, רצו ושוב, מתי ולא מתי. אנחנו יכולים להוציא מזה משהו לחיים שלנו, או שזה רק איזו תיאוריה של השכלה אלוקית. כמו שאמרתי מקודם, אני אומר את זה בדקות, לא, סתם אני חושב לעצמי. אנחנו קודם דיברנו על צדיק גמור הבא בתענוגים. החיים האישיים שלנו הם מצד אחד מורכבים מאוסף של דברים מאוד טכניים ויבשים. בעברית אומרים היום סיזיפיים. כן, שגרת יום מעצבנת לפעמים כזאת. ובסופו של דבר אנחנו מזכירים לעצמנו שזה שאני צריך, כן, מי שיש לו בבית תינוקים לחתל את הילדים, ומדי שיש לו קצת יותר גדלים להכין להם סנדוויץ' לארוחת בוקר ולהשכיב אותם בערב, וכל הדברים האלה שחוזרים על עצמם יום יום, לפעמים יותר נעים, לפעמים פחות נעים. מה אני עושה עכשיו? אני דיבר פעם שיחה כפי יראת תשמ"ז, אני חושב, שיחה לנשים. זה אומר שאמא מחליפה חיתול לילד שלה, היא עכשיו מנקה את בית המקדש. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. עכשיו צריך לדקות את בית המקדש, שיסתכל על זה ככה. אז מצד ההסתכלות של 10 ספירות האצילות, כאילו עם תפקידים פרטיים, אז מה שמורגש, מה שדומיננטי, זה העשייה הטכנית היבשה. הייתי רוצה להתנתק מפה ולחזור לבית הכנסת ולבית המדרש וללמוד תורה, וללמוד עוד מאמר חסידות ולהתפלל ולהיות עסוק בקדושה ובטהרה, אבל אני עכשיו למטה. ואז אומרים לי פקודה, לא, תחזור בחזרה היה פה הרב דרייפוס עליו השלום. לא אתה זוכר את זה, ירון, שהיינו יושבים פה במוצאי שבת, רואים את הוידאו של הרב רבע שעה במוצאי שבת, מה נגמר הוידאו הזה, היה אומר, האסירים מתבקשים לחזור לתאים. אז כאילו, זה בהסתכלות של 10 ספירות של אצילות. זה כאילו, אבל אפשר להסתכל על זה אחרת. כשמחליפים טיטול לתינוק, זה עצמות. כשמכינים לילד סנדוויץ' בארוחת בוקר וכשהולכים להשכיב אותו לישון, זה אין סוף.
אנחנו לא מרגישים את זה. אנחנו יודעים שמצד למעלה ככה מסתכלים על זה. ועצם זה שאני יודע שזו האמת האלוקית, גם אם אני לא מרגיש אותה, אבל זה נותן לי איזושהי פרספקטיבה אחרת, איזושהי הסתכלות אחרת על התמונה. אז אולי זו נקודה שאפשר להוציא פה מכל הרצון והשם ואמרתי ולא אמרתי את זה ככה טוב, נעצור כאן היום.